אחד המקומות המקסימים בנווה צדק, בית שלוש מאחורה, שרואים פה את כל הבית הגדול היפה המקסים. חומה מסביב לבית. הבית מעבר לזה עם השפיץ, זה התחלה של בית המזלג, חיים המזלג. ופה קומפלקס שבנו אותו נאמן למקור, כמו שחוניס כזה, הבית הירוק, שפה הבית הלבן, אוף בית. ופה התפתחות יפה וטובה של הבנייה האורבנית של נווה צדק. והנאמן למקור, אחד המבנים הכי יפים בחוב המזלג, פינת שוש. ממש פה לבן בירוק באמצע. ופה למטה נווה צדק. מרכז סוזן. דלל, שוקק חיים, כל הזמן.